מכירים שקורה משהו בעולם, ואז ישר יש לנו תחושה כזאת של הנה, ידעתי. נגיד נכשלים במבחן, והנה ידעתי, כלום לא הולך לי בחיים. נניח מתחילים לצאת עם מישהי, וזה לא הולך, והנה ידעתי, אף אחת לא תאהב אותי לעולם. או נניח והיה איזה רגע שלא התחשבנו, ומישהו נפגע, ואז הנה ידעתי שאני בן אדם רע, שאני לא ראוי. ואנחנו באיזו אשליה כזאת שאנחנו אוספים כל מיני עובדות מהסביבה ומהניסיון שלנו, ואז הגענו למסקנה הזאת, נכון? ועוד קאץ' המדהים פה, זה שכל פעם שקורה משהו שהוא הפוך מהאמת הזאת, אז יש תחושה כזאת של הם לא יודעים את האמת. אם היו יודעים את האמת עליי, אז היו יודעים שזה נכון. זה לא מתיישב עם הדבר הזה. וככה אנחנו בעצם כל הזמן מהשישים ומסדרים את הדבר הזה שאנחנו יודעים על עצמנו, ואנחנו בטוחים שבגלל הסביבה ובגלל מה שקורה, אנחנו הבנו את המסקנה הזאת על עצמנו. אבל מה אם זה הפוך? מה אם הבנו על עצמנו איזושהי מסקנה, פעם, באיזושהי סיטואציה למדנו את זה, היה לזה המון ערך שלמדנו את זה, ועכשיו אנחנו כל הזמן מסדרים את העולם בשביל לאשש את הדבר הזה שזה יעבוד. ואז אנחנו מצד אחד כל הזמן מוצאים עדויות ללמה הדבר הזה נכון, ומצד שני מנסים כל הזמן לשכנע את זה שזה לא נכון. אם אני מרגיש שאני לא טוב מספיק, אז אני אנסה להשיג עוד תארים, או עוד כסף, או לצאת עם עוד בנות, ואני אנסה כל הזמן לנסות לגלות על עצמי שהדבר הזה הוא בעצם לא נכון. ועכשיו שאלה, האם מהניסיון חיים שלנו אפשר לשכנע את עצמנו שהאמת הזאת היא לא נכונה? האם יש איזשהו טיעון שנוכל להגיד, שנגיד אחרי זה לעצמנו, אתה יודע מה? באמת זה לא נכון. ואז השאלה הבאה, האם אולי מטרת החיים שלי היא לא לנסות לשכנע את עצמי אם הדבר הזה אמיתי או לא אמיתי?